שמעתי על אלון. כן. אין לך עוד איזה רעיון גאוני? איך לפתור את זה? רון הגאוני שלי עם אריק לא היה כזה גאוני בסוף. טוב, אני חשב על התעלה הזו, זה לא באשמתך. מה שרוצה לעזור למצוא אותו ולתפוס את המנוולת הזאת. מה? מנוולת. מילה של דודה. ואתה צוחק עליי כאן מפה? איפה? סליחה. איך אתה? בסדר. אמא, בחיים שלי לא ראיתי אותה ככה. היא לחוצה בטירוף, מודאגת. זה ברור. ואני דואג לה מאוד. אני מדבר איתה גם, כולנו צריכים לתמוך בה. חייבים. קשה לי לראות אותה ככה.